נגמרו כל המחבטים של רועי פינפון. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל לא נשארו מחבטים יותר במלאי. אז ממש לפני כמה ימים השקתי את המוצרים החדשים שלי ואת החנות הדיגיטלית הראשונה שלי כאן באינטרנט. ומה שקרה מאז זה פשוט מטורף. היה מבול שלם של הזמנות על המוצרים החדשים, ואני חושב שזה מעבר לזה שהמוצרים האלו שלי ותחת המותג שלי. המוצרים האלו מאוד מאוד איכותיים, וזאת אחת הסיבות שהסולד אאוט הגיע כזה מהר. ונתחיל מההודעות הפחות משמחות ונעבור להודעות היותר משמחות. ההודעות הפחות משמחות זה שהמוצרים כרגע לא זמינים באתר בכלל, אבל ביום חמישי הקרוב בשעה 2 אני פותח את האתר לכמה שעות בודדות ואני מכניס מלאי מוגבל של 100 מחבטים אחרונים לתקופה הקרובה. הספקתם לתת לי לא מעט ביקורות על המוצרים שהוצאתי והייתי חייב להראות את זה כאן בסרטון. אני אראה לכם את שלושת הביקורות שאני הכי התחברתי להם. שימו לב לביקורת הראשונה, דווקא מבן אדם בן 25 שרכש את המחבט. רואי, האמת שלא ציפיתי לרמה כזאת של מחבט, ואני חייב להגיד לך שהפתרת אותי ממש. התלבטתי מאוד אם לקנות את המחבט, כי הוא היה לא זול, אבל אני חייב להגיד לך שהוא שווה כל שקל, ומהיום כל מוצר שאתה תוציא, אני הראשון שיקנה אותו. וואלה, זה היה ביקורת שחיממה לי את הלב, זה היה באיזה 12:30 בלילה, ושמחתי לראות את זה, זה היה באינסטגרם. אוהב אותך אח שלי, המלך. ביקורת שנייה שאני כן חייב להראות אותה, רואי, אני חייב להגיד לך שבהתחלה לא רציתי לקנות את המחבט, אבל מקבלים איתו המון המון ערך מוסף, ושם שכנעת אותי. הוא רושם, הקורס הדיגיטלי ששיווקת, היה נראה לי שרק הקורס שווה 300 שקל. וברגע שקיבלתי את כל המארז הזה הביתה, הבנתי שהמוצר שלך שווה הרבה יותר ממה שתמחרת אותו. קיבלתי קורס היקפי דיגיטלי, שרק מלראות את הקורס השתפרתי בתוך כמה ימים. ההגשות שלי נהיו הרבה יותר טובות, אני ממש ממש מרוצה מהקנייה הזאת, ואני חושב שזו אחת הקניות הכי חכמות שלי השנה. ביקורת שבאמת עשתה לי את היום, קיבלתי אותה בבוקר, באינסטגרם, מילד בן 13, ועשה לי את היום. הביקורת השלישית, רואי, הקורס הדיגיטלי ההיקפי שמקבלים עם המחבט פשוט מטורף, אני לומד שם כל כך הרבה דברים, וזו קנייה סופר משתלמת. הוא רושם לי, רק הקורס לדעתו שווה הרבה יותר מהמחבט, שזה מטורף. ועכשיו, הגיע החלק המעניין בסרטון הזה, אני חושב. שאלות, תשובות. שאלתם אותי המון המון שאלות. אז אני הולך באמת לענות לכם על כל השאלות, אפילו הכי קשות ששאלתם אותי. יש לנו את זה? אוקיי, שאלה ראשונה. האם העץ גרמני? העץ עצמו גרמני. העץ מורכב משתי שכבות של קרבון, החלום שלי היה באמת לייצר הרבה יותר שכבות של קרבון, אבל זה מייקר מאוד את המחבט. עכשיו נעבור לשאלה הבאה. אז השאלה הבאה שלנו זה כמה זמן עבדת על ייצור המחבט? אז כמו שאתם יודעים, אולי אתם לא יודעים, אבל לייצר מותג משלך, במיוחד בשלב הראשוני, זה מאוד מאוד קשה ומורכב. זה לוקח המון המון זמן. המחבט שאני ייצרתי ובכלל כל המותג לקח לי שנה וחצי אינטנסיביות. זה אומר כל יום במשך כמה שעות התעסקתי בפרויקט הזה, מבחינת מעצבים גרפיים, מבחינת יבוא, מבחינת שילוח לישראל, מבחינת העלויות, מבחינת טסטים. עשיתי המון המון טסטים עד שהגעתי למוצרים המוגמרים שאתם רואים ממש ממש באתר של roipingpong.co.il. ועכשיו אנחנו עוברים לשאלה הבאה. איך הספין ואיזה גומיות יש על המחבט שלך? אז לא יודע אם שמתם לב ואם פספסתם, אבל בסרטונים האחרונים באמת הראיתי את הסיבוב של המחבט, ואני חושב שאחד הדברים שמייחדים אותו זה ביחס למחיר שלו, הסיבוב ברמה מאוד גבוהה. יש שחקנים מקצוענים ששיחקו עם המחבט שלי וטוענים שהוא מתחרה בגומיות רשמיות של ITTF, גומיות יקרות של כל גומי עולה בין 150 ל-200 שקלים, והם טענו שהמחבט שלי בהחלט מתחרה בגומיות האלו, שזה הישג מטורף מבחינתי. והשאלה הבאה ששאלתם, שאלה גם מעניינת, האם אתה רוצה להגיע עם המוצרים שלך לעולם? אז כן, אחת השאיפות שלי ברשת, מהיום הראשון שהתחלתי ליצור סרטונים ותוכן, זה להגיע לבינלאומי. לשם אני שואף ולשם אני רוצה להגיע. אני מאוד מאמין במותג שיצרתי, כי עבדתי מאוד קשה בשביל לייצר מוצר אולטימטיבי במחיר כזה אטרקטיבי, עם קורס דיגיטלי. החלום שלי זה באמת להפוך את הקורס לוויראלי בכל העולם, קורס דיגיטלי שיתורגם למלא מלא שפות וימחר בכל העולם עם המחבט שהוצאתי. אז כן, החלום שלי זה להגיע לבינלאומי ואני חושב שאני אגיע לשם, אבל זה יהיה הרבה בזכותכם. אתה תבוא עוד פעם לחלק את המחבט, אני מתחנן, עכשיו קניתי אותו. אז כמו ששמתם לב, או שלא שמתם לב, אבל בימים האחרונים אני הפכתי להיות שליח ובאמת עברתי בהמון המון מקומות בישראל, הגעתי להמון בתים,
ואשכרה עשיתי את השליחויות של המוצרים שלי. אני, האמת שמאוד נהניתי מזה והתרגשתי מאוד לראות איך ילדים חסכו שקל לשקל ואשכרה רכשו את המחבט מהכסף שהם עבדו בשבילו. וזה מאוד מאוד ריגש אותי. יכול מאוד להיות שאני אעשה את זה עוד פעם, כי זה היה בהחלט מאוד משמעותי עבורי וזה עשה לי ממש ממש טוב בלב. שאלה שחזרה על עצמה לא מעט פעמים, האם המחבט קל? אז כן, היתרון אולי בין הגדולים של המחבט שלי זה שהוא קליל והאחיזה שלו מאוד מאוד נוחה. זה מה שאהבתי במחבט שלי וזה למה ייצרתי אותו ככה. המון מחשבה עמד מאחורה, זה לא ככה ברגע אחד ייצרתי את המחבט. כמה יחידות מכרת מהמחבט עד עכשיו? אז זה מסוג השאלות שלא יודע אם אני אענה עליהם, אבל אני רוצה להסביר לכם משהו אחד. אחד הדברים שיוטיוברים בעולם עושים ויוצרי תוכן הם מוציאים מוצרים משל עצמם בשביל להחזיר הוצאות. זה אומר, העבודה הזאת כל כך אינטנסיבית ודורשת ממך המון, אתה רוב הזמן לא מרוויח כסף בעבודה הזאת ואתה רק מייצר תוכן ונותן לקהל ליהנות מתכנים באמת איכותיים, ושיש לך את ההזדמנות קצת לחסות את ההוצאות שעד היום הוצאת ואולי גם בתקופה הקרובה. אני חושב שזאת המטרה העיקרית שהוצאתי את המוצרים האלו, שיהיה לי הכנסה מסוימת שאני יודע שנכנסת לי כל חודש בשביל לממן את כל הסרטונים והתכנים שאני רוצה לעשות. וככל שיקנו בעצם יותר את המותג, יותר את המוצרים, אני אוכל לאפשר לעצמי לעשות סרטונים ברמה יותר גבוהה, להשקיע יותר בצלמים, יותר ברוכים, ובסוף אני חושב שזה מעגל שלם שעובר ממני ללקוח, ללקוח אליי, ושוב חוזר אל הלקוח. זה אומר שאם הלקוח קונה את המוצר שלי ומאמין בי, אני אוכל לייצר תכנים הרבה הרבה יותר טובים, ובסוף הלקוח ייהנה מזה בחזרה, וזהו, זאת הדעה שלי. למה המחבט שלי ורוד? זה בעצם הגומי ורוד. אז תקשיבו, בהתחלה שייצרתי את המחבט, חשבתי לעשות בכלל את כל האריזה ורודה והכל, וזה היה מאוד מאוד מוגזם. החלטתי שהמותג שלי הולך לכיוון קצת יותר יוקרתי, ועשיתי 70% שחור, 30% ורוד, ניתנתי קצת את הוורוד, ואני חושב שהעיצוב הושקע בו המון המון מחשבה, עיצוב גרפי ברמה מאוד גבוהה, הבאתי מעצבים מטורפים בישראל, בשביל לעצב את המוצר ברמה הכי גבוהה שאני אוכל. חברים יקרים שלי, אני רוצה להגיד לכם שהסרטון הזה מאוד מאוד מיוחד עבורי. זה סרטון שבעצם אני מראה לכם את כל העבודה הקשה ואת כל מאחורי הקלעים, מה שעמד בכל התקופה הזאת של השנה וחצי שאני מייצר את המותג הרשמי של רועי פינג פונג. ואני חושב שעניתי לכם על כמעט כל השאלות הכי מעניינות שנשאלו כאן. ביום חמישי הקרוב בשעה 2, האתר ייפתח ויהיו זמינים במלאי אך ורק 100 מחבטים של רועי פינג פונג. נתראה בסרטונים הבאים, אוהב אתכם, רועי פינג פונג.